אז הטאו שנשלח לתקוף את יוקי, בדיוק כמו שחשבתי. אין פלא שטסטו מהסופר סדיסט יבוא עם רעיון שכזה. הוא אמר שאם אני לא אעשה את זה הוא יהרוג את המשפחה שלי. אז אתה מעדיף להרוג את החבר הכי טוב שלך? שקלת את האפשרות והעדפת את המשפחה שלך? זה לא נכון! אז אתה אומר שזה לא נכון? מה בדיוק לא נכון, תגיד? נאצונו ידע עלינו וננסה להילחם בנו. זה למה טאצומי שם עליו עין. אפילו אם יסרב, הוא ייתן את הפקודה למישהו אחר. אז חשבתי אם זה כך, למה אתה נרגע פה ולא עושה שום דבר נגד? התחלת לפחד, נכון? אל תדאג, אני אלך לעשות את זה. אני לא אהסס. שימיזו, לא! אם תעשי זאת לבד את לא יודעת מה טאצומי יעשה לך. את יודעת איך הוא יכול להיות מפחיד. כמובן שאני יודעת. אבל אתה יכול להישאר כאן ולצפות.